סיפור בפלסטלינה. פיני הפינגווין. שלום, פיני הפינגווין. למה אתה נמצא פה לגמרי לבד על הקרח? אתה מחכה לדין הדולפין? הנה הוא, השובב הקטן. אתה רוצה להתחרות בדין? אתה יודע, פיני, דולפינים שוחים מהר מאוד. טוב, בסדר. הראשון לסיים הוא המנצח. אתם מוכנים? למקומות? היכון? צאו! למה אתה עוצר, פיני? גם אתה יודע איך לשחות. אתה חושב שהמים קרים מדי? יש לי רעיון איך תחצה בלי להירטב. אתה צריך גשר. דין קופץ בעוד שפיני מחליק מגשר לגשר. פיני מלך הקרח. כל הכבוד, אתה מוביל על דין. למה אתה שוב עוצר? החלקת את דרכך לניצחון, אבל עכשיו דין עוקף אותך. החלקה, כמובן. זאת הדרך לעשות את זה. אתה צריך מחליקיים. עכשיו אתה מוכן לגמרי. לך על זה. מי עומד לנצח? דין? פיני? דין עדיין מוביל, אבל פיני צמוד אליו בעוד הם מתקרבים לישורת האחרונה. זה לא יאמן. פיני קפץ על גבו של דין. שניהם חוצים את קו הסיום יחד. זה שוויון. עבדתם כצוות מההתחלה, שובבים שכמותכם. בתור תגמול על המרוץ הנהדר, הנה 2 מדליות זהב. קצת פלסטלינה, כמה רעיונות טובים ויוצאים לדרך. נתראה, חברי הפלסטלינה.